ما אתה רוצה לעשות, מיין? אני עושה כן. סרט על ילדי נווה שלום. ואני הילדה הראשונה. את הילדה הראשונה. זהו. Et les exemples de coexistence entre juifs et arabes en Israël. Oasis of peace. זהו יישוב שבו חיים בדו-קיום משפחות יהודיות וערביות. God willing, we will provide all children with the experience that you are giving them here. אנחנו כוכבי סרטים מגיל חמש. זה באמת מעניין מתי בן אדם מבין שהוא שונה שמשהו, כי בסיפור שלו הוא לא רגיל. كنا دايما بمحل فحص يعني انتوا بتلبسوا زي اليهود ما تخيب عربيك I like him no a traitor and he is like a bad arab אני נעזר בכם כדי להבין מה התוצאות של הניסוי בסדר אבל אתה גם חלק ממנו ברוכים הבאים ושלום. אני באופן כללי מרגיש שונה מרוב הערבים, וגם היהודים כמובן. אני קונטה מן אל-ערבי אל-וחיד. אתה יודע על הסיפור, על המורכבות שלו, על הצד השני בסיפור, ובכך שהלכת לצבא, בחרת צד. אני לא יודע, זה חייל יהודי. הלכו על הפחד מפלסטינים. אם חל לי כמואטן ערבי, יהיו מוכתלף על מואטן יהודי. לאט לאט אתה מבין, מה קורה בעולם בחוץ? פתאום הכל כזה, נרס. לפעמים אני חושבת ששני עמים לא חייבים לחיות ביחד. בשוכבי ובקומי הסכסוך הזה מלווה אותי. איפה אתה גרה? בתל אביב. ומה אתה חושב על אבי שלום?